כאן במרכז המוסיקה של עין כרם, קונצרט נוסף בסדרת מצוינות, בו הפעם מרכז אולדוול, שמארח צלבנים צעירים בדרך כלל, מארח היום גם כנרים צעירים, כך שהיום אנחנו נהיה נשמע קונצרט שבו יצירות לכינור, יצירות לפסנתר, ובסוף התוכנית יצירות לשני פסנתרים. נפתח בפנטסיה כרומטית, בפוגה, בפסנתר, מאת באך. אני רק אציין כמובן שהמשתתפים הם כולם צעירים עד צעירים מאוד, עד צעירים מאוד מאוד. אלה הם משתתפינו היום. פנטסיה כרומטית, בפוגה, בפסנתר, מאת באך. חנן בכר ינגן בפסנתר. חנן לומד בכיתת ולדימיר שימא במרכז המוסיקה רמת גן. חנן בכר, בבקשה. Thank you.
Fantasie.